טוב, שלום לכם. היום נדבר על חציל, בפרט חציל על האש. יש לי פה חציל, החציל הזה הוא נקבה לפי השקע של החלק האחורי שלו. אם זה בליטה או חלק זה זכר, אמור להיות עם פחות גרעינים או בכלל לא. לגבי העשייה לאש, אני יודע שיש המון שיטות, כל אחד מסגל לעצמו את השיטה הנוחה לו. יש כאלה שמניחים ישירות על האש, ואז בשביל שלושה אני צריך שלוש להבות. אנחנו רואים שהלהבות פה שונות בגודלן, וזה יסרף מהר, זה פחות וכיוצא בזה. דבר נוסף, כאשר יש תחילה של הגרת נוזלים, כל האזור הזה משחיר. אני במתכוון שטפתי וניפיתי וצחצחתי, אבל שנראה בתוצאה הסופית בצורה שאני עובד שהגז נשאר נקי. רק להדגים את הלהבות, זאת אמורה להיות להבת הטורבו שלי, הנה, וזאת הלהבה השנייה והקטנה. השיטה שאני משתמש בה היא שיטה של מחבת סטקים. אנחנו רואים לפי החלודה, אני לא מתרגש מזה, שהמחבת מעט קלידה, לא נורא, גם ככה זה קליפה מלמעלה ואין שום בעיה עם זה. מה שטוב בברזל לעומת אלומיניום זה שברזל לעולם גז לא מסוגל להתיך אותו, לא יכול לשרוף אותו. אלומיניום גז יכול לשרוף, בפרט הלהבה הזאת. יגיע לטמפרטורה מעל 400 מעלות ואין לנו מחבת בכלל, יהיה בחור, יתעלה באש ולא יהיה נעים. דבר נוסף, המוליכות, מוליכות של ברזל היא מאוד גרועה, זה אומר שהחום לא בורח, לעומת אלומיניום שהחום בורח, ואני צריך להשקיע יותר אנרגיה על מנת לחמם את המחבת. דבר נוסף, אני מלהיט את המחבת לפני שאני שם את החצלים על מנת שישר תתחיל הצריבה. אני לא מנקב את החצלים, כל מה שעשיתי הורדתי מסביב את העוקצים, קצת שטפתי במים מאבק ובזה זה מסתיים. דבר נוסף שאני משתמש, אני משתמש בווק. אני מכסה את החצילים בווק, נוצרת סביבה של חום מאוד מאוד גבוה שעוזר לקליעה של החציל, אבל יחד עם זאת אני לא מקבל עידוי כמו שיש כאלה שמשתמשים באלומיניום, עוטפים את החציל באלומיניום, מנחבים אותו, אנחנו מתחילים לקבל עידוי. סופו של דבר מה שאנחנו מקבלים זה חציל מעודה או מבושל חלקית, גם מבחינת מראה, גם מבחינת טעם שונה לחלוטין. אז זהו, אני אדליק את האש, נשים את המחבת על האש. יש לי פה מאוורר שאני מפעיל אותו על מנת להוציא את העשן שייווצר החוץ מהחלון ושלא כל הבית יהיה ספוג בעשן של חציל. אני אמתין עד שאני אתחיל להריח את הריח של הברזל, יש לו ריח דומיננטי כשהוא מתחמם מאוד, ואז נשים את החצילים ונכסה אותם. אוקיי, אפשר כבר להרגיש שהמחבת מאוד מתחממת, לכן אני אניח את החצילים על האש ואני מכסה, לא מנקב ולא עושה שום דבר, אומר לו יפה שלום ובזה זה מסתיים הסיפור. ניפגש בהמשך.